כלו בין חומותיו של בית סוהר בדרום אפריקה, עורך הדין הצעיר מהודו לא מצא סיבה להתלונן. יש האומרים שבית הסוהר הוא ארמון. לעומתם, יש הרואים בו גן מרהיב. אחרים מאמינים שדרך שערי הכלא אנו עתידים לצאת מהשעבוד הנוכחי שלנו לחירות. השנה הייתה 1907. עורך הדין ההודי היה מוהנדס גנדי. במשך 8 שנים הוביל גנדי את רעיו ההודים במאבק בלתי אלים נגד דיכוי על רקע גזעי. הם צעדו לתוך שטח אסור. הם צרפו את מסמכי הרישום שלהם. הם ציפו להיעצר, ואומנם לא התאכזבו. גנדי אמר, הדרך להביס את אי הצדק היא סירוב בלתי אלים לשיתוף פעולה עמו. הוא קרא לנשק אי האלימות בשם סטיאגרה. דבקות באמת. בכל עשור ובכל יבשת אימצו המדוכאים את האסטרטגיות של גנדי כדי ללחום למען זכויותיהם וחירותם. אי אלימות פירושה השבת מלחמה, אבל משיבים מלחמה בכלי נשק אחרים. הכוח שגילה גנדי שינה את פני המאה ה-20. הודו, תכשיט הכתר של האימפריה הקולוניאלית הגדולה בעולם. בריטניה שלטה בהודו במשך יותר מ-100 שנים. אך בשנת 1930 הבין המשנה למלך, לורד אירווין, כי משבר מתרגש ובא, עימות שבו כוחו של הצבא הבריטי לא יעמוד לו. יריבו של אירווין הוא מוהנדס גנדי, האיש ששמו הפך מילה נרדפת לפעולה בלתי אלימה כבר 30 שנה לפני השביתות של נשוויל. מאז שחזר מדרום אפריקה, הפך גנדי לדמות הפוליטית המובילה בארצו. הוא מבין שהשליטה בהודו מותנית בשיתוף פעולה מצד ההודים, ולא בכפייה מצד הבריטים. איך זה שדי ב-100,000 חיילים בריטים כדי לשלוט באוכלוסייה של, באותה תקופה, למעלה מ-350 מיליון הודים? רק 100,000 חיילים בריטים. גנדי אמר, נחדול מלעשות מה שהבריטים רוצים שנעשה. האומה כולה תעמוד דום. אי ציות אזרחי בקנה מידה המוני. הודים רבים מקדמים בברכה את המאבק. על גנדי למצוא דרך לתעל את האנרגיה שלהם להשפעה מרבית. גנדי פורש למפקדה שלו שעל נהר סברמתי, סמוך לחוף המערבי של הודו. באשרם שלו, הקהילה הרוחנית שבה הוא מתגורר ומתבונן פנימה בחיפוש אחרי אסטרטגיה בלתי אלימה שתוביל לחירות. שבועות הוא מתבודד במשרדו הנזירי. הוא לא מגלה ולו ברמז את מחשבותיו. הם אפילו רמזו שגנדי... נריין דסאי התגורר באשרם של גנדי באותם שבועות מכריעים. היו שאמרו, או, הוא אדם חכם מאוד. הוא אינו רוצה שהממשלה הבריטית תגלה באיזה אסטרטגיה הוא מתכוון לנקוט. והוא היה אומר כל הזמן, לא, אני רק מחכה, מחכה לקריאה. אני יודע שישמע את הקול הפנימי. בפברואר הוא מקבל החלטה, הוא יתחיל בקריאת תיגר על המיסוי הבריטי ועל המונופול הבריטי על מלח. הוא כותב למשנה למלך, הלורד אירווין, ב-2 במרץ. הוא מסביר את אי הצדק שבחוקי המלח ואומר שהוא מתעתד להפיק מלח באופן בלתי חוקי בחוף הים.
בכוונתו להזמין את כל ההודים לעשות אותו דבר, ומפציר באירווין לנהל עמו מסע ומתן. ימים ספורים לאחר מכן, במכתב ממזכירו של אירווין, מביע המשנה צער על תוכניתו של גנדי. גנדי שולח צוותי הכנה לבחור חלקת חוף שבה יתחיל אי-ציות אזרחי. הוא תוקף את חוקי המלח בנאומים ומאמרים, ומדגיש את אי-הצדק, במיוחד כלפי העניים. הוא יודע שמלח יהווה סמל רב עוצמה. כל בן אדם זקוק למלח. ללא מלח, אתה ואני לא יכולים להתקיים. אם כך, הוא רצה לגעת בליבו של כל הודי ולומר, כאן יש משהו שאתה ואני וכולנו צריכים. מדוע דווקא על זה מטילים מס? בזכות תחוש חריף לתיאטרון פוליטי, גנדי מסרטט דרך מהאשרם שלו אל הים. יחד עם מתנדבים הוא יצעד 240 מילין שהם 390 קילומטרים. הוא מאמין שהמסע שיארך כמעט חודש יגדיל את המתח ויפיץ את המסר שלו בקרב קהל גדול יותר. הוא מצפה להיעצר לפני שיגיע לחוף. עם אור ראשון בבוקר ה-12 במרס הדרמה הגדולה מתחילה. בגיל 60 גנדי הוא המבוגר מבין 78 הצועדים. אלפים מצטרפים לתהלוכה ובכללם משקיפים מטעם המשטרה, אולם הממשלה לא עושה שום ניסיון להפריע. הם חששו מכך שהוא כל כך פופולרי, עד שעלולות להיגרם התפרעויות אלימות. אז הם שקלו את היתרונות מול החסרונות שבמעצרו. הם גם לא העריכו נכונה את התנועה שלו, סטיאגרת המלח. הם חשבו שהיא תתפוגג מעליה, ואז גנדי ייראה מגוחך. ואם הוא ממשיך לצעוד ולא מפר את החוק, אנחנו לא יכולים לעצור אותו. מה העילה למעצר? גנדי רוצה להיעצר, אך לא מוקדם מדי. ככל שהוא צועד, הוא מקבל יותר פרסום. המסרים שלו מיועדים הן לקהל המיידי, ואותה מידה לעולם החיצוני, המיוצג בידי עשרות עיתונאים שהצטרפו לצעדה. בנאומיו הוא מתעקש. אל לנו לסנוע את הבריטים, הם לא לקחו את הודו מאיתנו, אנו נתנו להם אותה. גנדיג'י, כמו שהכרתי אותו כשהייתי ילד בבית הספר, גנדי היה מישהו שהערצת, שהיה קדוש. הוא היה קדוש מכיוון שראשית הוא היה לבוש ככזה. שנית, הדברים שאמר נראו קדושים. מצד שני, כשגדלתי, התחלתי לראות סטודנט ממולח להיסטוריה האנושית. אדם שהבין לחלוטין את הפסיכולוגיה האנושית. הוא הבין את המושג הבריטי של משחק הוגן. הוא הבין זאת, והוא ידע איך לפרוט על הרגש הזה. אף שבית המלוכה אינו חושש להפעיל כוח, הפקידים הבריטים מתגאים בשלטונם הנאור ובשיתוף הפעולה שהם זוכים לו מצד בכירים הודים. גנדי מתכוון להסיר את ההסכמה ההודית לשלטון זר. מצעד המלח ייצור דילמה. אם הבריטים יעצרו אותו, הודו כולה תתקומם. אם הוא יורשה להפר את החוק בגלוי, השליטה הבריטית תובד. אולי לתמיד. בכל נאום מסביר גנדי את כוחה של התנגדות בלתי אלימה. הוא מבקש ממנהיגים מקומיים לעזוב את המשרות הממשלתיות שלהם. הוא טוען שהבריטים לא יהיו מסוגלים לעשות דבר כשכולם יסרבו לשתף פעולה. הוא היה מבקש מראשי הכפרים להתפטר ממשרותיהם, ואני סבור שכ-140 נענו לקריאה. מדוע הוא ביקש מהם להתפטר? משום שממשלה זרה ניהלה את הארץ לטובתה.
ולמה שישרתו אותה? גנדי דבק בלוח הזמנים שלו ומפריך שמועות בדבר בריאותו הרופפת. בכל עצירת מנוחה הוא שואל כמה פקידים מקומיים עזבו את משרותיהם הממשלתיות? כמה כפריים לובשים קאדי? זהו בד הכותנה, תוצרת יד, המהווה תלבושת בלתי רשמית של תנועתו. גנדי אומר להודים לא לקנות בדים מיובאים. במשך שעתיים בכל יום הוא תובק כותנה על מנת להמחיש את מיליוני המשרות שעבדו בגין יבוא הבדים הבריטיים. גנדי אומר, אם כל הודי יתווה באותו זמן, שירת גלגלי התביעה תהפוך לשיר חירות. הוא מסתדר עם 4 שעות שינה. עליו לשכנע אלפי מתנדבים להיעצר ולהיקלה שאם לא כן, הצעדה תסתיים בכישלון. היה זה אדם שהבין איך להשיג חשיפה מקסימלית למסר שלו, ובמובן זה ניתן לומר, הוא היה אחד מאנשי הפרסום, אני שונא את המונח הזה, לכן במרכאות, הגדולים ביותר של הודו. וכשהוא צעד, הרבה לפני הצעדה של מרטין לותר קינג לוושינגטון, גנדי ג'י היה המקור לזה. כשהוא צעד, אנשים החלו להפיץ את השמועה. הוא בצעדה, הוא הולך לצאת נגד החוק. בואו נצטרף אליו. זו ההזדמנות להראות לבריטים, מבלי שנצטרך להקות בהם. להראות להם שאנו נחושים לעמוד על שלנו. אנו לא סתם עבדים. ושכוי יעזור לי האל, אפילו אני, שהייתי רק נער בבית ספר באותו זמן, אני אומר לך, שערי סמר כשהבנתי שהוא יתקרב לאט לאט למטרה. וכולנו ידענו שברגע שהוא יאסוף חופן מלח, הוא יעצר. ביום ה-24 הצועדים מתקרבים לים. עיתון אמריקני כותב במאמר מערכת, כשם שבריטניה הפסידה את אמריקה בגין התי, היא עתידה להפסיד את הודו בגין המלח. בערב הפרת החוק, גנדי נפגש על החוף עם 12,000 תומכים. החזיקו את המלח באגרופיכם, הוא אומר, וחישבו, זה שווה 60 מיליון רופי. זה מה שהממשלה לקחה מאיתנו באמצעות המונופול על מלח. בשחרית השישה באפריל, גנדי מתכופף ואוסף גוש בוץ ומלח. החדשות על גנדי שעבר על חוק המלח מחשמלות את המדינה. אלפים צועדים לחוף כדי ללכת בעקבותיו. ג'ווהרלל נהרו, לימים ראש ממשלת הודו, מתאר את מצב הרוח. זה נראה כאילו מעיין נפרץ לפתע. בכל רחבי המדינה, ייצור מלח הפך לשיחת היום. לא הייתה חשיבות לכך שהתוצרת טובה או לא. הדבר העיקרי היה להתחייב לפרוץ את חוק המלח המזעזע, והצלחנו בכך. ההצלחה האדירה הזו של סטיאגרת המלח, הבריטים לא ציפו לה. היו הרבה ספקנים שחשבו, סטיאגרת מלח? מה? אי אפשר להדיח את הקיסר באמצעות הרתחת מי ים בקומקום. אז זו הייתה ההנחה. אבל במאבק בלתי אלים, חזון המנהיג חשוב, אתה מבין? מה יגייס את האנשים? מה יגרום להם להרגיש שיש להם מטרה להילחם למענה? מה יגרום להם להילחם באופן בלתי אלים? כשהתנועה שלו מקיפה את המדינה, גנדי מופתע מכך שלא נעצר. בעת שהוא מבקר כפרים השוכנים לחוף הים, הוא מעודד אי ציות אזרחי, אשר יהיה רק התחלה לדבריו. היום אנו מביסים את חוק המלח,
מחר נשלח חוקים אחרים לפח האשפה. מבצע אי שיתוף פעולה כזה, אשר בסופו של דבר לא יאפשר לממשל הבריטי להתנהל. כשאתה בלתי אלים, איך מטפלים בך? איך מתמודדים עם האתגרים שאתה מציב? לכל היותר, ביכולתנו לכלוא אותך. ואם נכלא אותך שוב, תהפוך פופולרי יותר. אי אפשר. איננו יכולים להשתמש בנשק כנגדך. איננו יכולים להפעיל אלימות כלפיך. אז הנה אדם שפיתח טכניקה שמביסה את הבריטים. מהממשל בניו דלי, לורד אירווין מטלגרף ללונדון. ההשפעה האישית של גנדי מאיימת להביך את המנהל, ובמקומות מסוימים הוא כבר ערער על הסמכות הממשלתית. המפקדה של גנדי נמצאת על החוף. חודש לאחר שאסף את חופן המלח הראשון, מודיע גנדי על הסלמה. הוא ומתנדביו השתלטו על מתקני המלח הממשלתיים בעיר הסמוכה דרסנה. סמוך לחצות בארבעה במאי הוא כותב ללורד אירווין ומציע שלוש דרכים לעצור את ההשתלטות על עבודות המלח. סיים את מס המלח, הכנס את הקבוצה הפולשת למעצר או שבור את ראשיהם. הוא מסיים את המכתב ופורש לשנתו. בבוקר המחרת גנדי מושם מאחורי סורג ובריח. הוא מרוצה. המעצר מדליק תבערה. חיי השגרה מושים, עיר אחרי עיר. לורד אירווין מכריז אסטרטגיה של לחץ מתמיד. המשטרה נקראת להפעיל כוח מינימלי. אירווין מאשר צווי חירום. אין לקיים פגישות פוליטיות, העיתונות נתונה תחת צנזורה, ועדת הפעולה של הקונגרס הלאומי ההודי מוצאת מחוץ לחוק. תוכניתו של אירווין להימנע מדיכוי נכשלת כשהצווים החדשים מספקים הזדמנויות להפרת חוק. אלפים מושמים במעצר, בדיוק מה שגנדי רוצה. קבוצה של שוטרים הגיעה לאסור את אבי. וכמה מאיתנו, הילדים הצעירים, רצו אחרי הרכב המשטרתי. במקום לומר, ביי ביי אבא, או משהו כזה, אמרתי לו, אבא, הפעם לא פחות משנתיים. זאת אומרת, אני רוצה שתהיה בכלא לא פחות משנתיים. אתה מבין? זו הייתה גאווה שאביך נשפט לשנתיים ולא לשלושה חודשים. כך שאתה רואה שבאווירה הזאת, הרעיון של גנדי נגע אפילו בילדים. הפשיטה של גנדי על מרבצי המלח בדרסנה ממשיכה בלעדיו. משוררת ידועה, סרוג'יני ניידו, מובילה את המצור. היא מורה לצבא שלה. אל תפעילו אלימות בשום מצב. אתם תוקו, אך אל תתנגדו. אסור לכם אפילו להניף יד כדי להתגונן מהמכות. אחרי 10 ימי התקדשות, 2,500 מתייצבים ישירות מול המשמרות. המשטרה תוקפת את הסטיאגרהים עם עלות שבקצותיהן פלדה, הקרויות לטיס. כתב יונייטד פרס, ווב מילר, חזה בסצנה. הם נפלו בזה אחר זה. שמעתי את החבטות המחליאות של עלות על גולגלות בלתי מוגנות. אלה שנחבטו נפלו מתפתלים, חסרי הכרה או מתאבטים בכאב, עם שברים בגולגולת או כתפיים שבורות. הדיווח של מילר פורסם בכמעט 2,000 עיתונים והוקרא בקול רם בסנאט האמריקני.
סטיאגרהי אחד הסביר. מטרתנו הייתה להראות לעולם כולו את ניביה וטרפיה של הממשלה בכל כאורה ואכזריותה, ובכך הצלחנו מעל ומעבר למשוער. באמצע הקיץ המאבק עדיין בעיצומו. אף שגנדי ואימו מרבית המנהיגים הלאומיים בכלא, הממשלה איבדה בפועל שליטה במרבית הערים. דיווחי התקשורת בדבר אלימות משטרתית פוגעים במטרה הבריטית כמעט כמו מסע ההתנגדות. אירווין מתלגרף למושל בומביי. אני משוכנע שאיומי הלאטי הם בדיוק מה שאויבינו מעוניינים בו. עלינו לאמץ את מוחנו כדי למצוא דרך לשלול מהם יתרון זה. ביולי מדווחת הממשלה שכמעט 17,000 מתנגדים אזרחים נעצרו. מטרתו של גנדי למלא את בתי הכלא היא יותר מהקרבה עצמית. זהו אי ציות המוני, והוא שוחק בהתמדה את הסמכות הבריטית. אם שלטון נהנה מכוח, הוא נהנה מכוח כל עוד מוגש לו סיוע של ציות. אבל ברגע שהציות חולף, ברגע שלא נשמעים לחוקים, ברגע שבו לא נשמעים להוראות בעלי הסמכות, אז הכוח שלהם נעלם. אלה שלא מסוגלים לסבול את קשיי הכלא יכולים עדיין לסייע במאבק, בין אם בחרם או בהתקהלויות מול חנויות המוכרות תוצרת בריטית. כשהמחירות נפגעות, לורד אירווין מוציא צו מניעת הטרדה נגד ההתקהלויות. התוצאה, יותר מעצרים, והצופים מהצד מריעים. המסחר הבריטי עם הודו נופל ב-25%, ובדצמבר, 3 מכל 4 חנויות המשווקות בדים מיובאים נסגרות. בינואר, ראש הממשלה הבריטי רמזי מקדונלד מבין כי מסע ומתן הוא הדרך היחידה לסיים את המצב. הוא מורה לשחרר את גנדי ומנהיגים נוספים. התנועה הלאומית נותרת חזקה כשחוגגים את שחרורו של גנדי. אבל המפקד יודע שחיילי השטח שלו זקוקים למנוחה. ב-14 בפברואר הוא מודיע ללורד אירווין שהוא מוכן למסע ומתן. הוא מתעקש שייצור מלח וחרמות ימשיכו במהלך השיחות. בארמון המשנה למלך בניו דלהי, גנדי הוא ההודי הראשון בהיסטוריה להיפגש עם שליט בריטי כשווה אל שווה. המסע ומתן נמשך 3 שבועות. אירווין מסרב לוותר בנושא חוקי המלח ויבוא הבדים, שרות אשר ירחיקו את משתפי הפעולה ההודים שלו. גנדי מחלץ הבטחה לשחרור אסירים פוליטיים ולהסרה של צווים מדכאים. הוא קורא להפסקת אי הציות האזרחי. נושאים חוקתיים נדחים לשיחות מאוחרות יותר בלונדון. אנשים רבים לא היו מרוצים. הם סברו שגנדי התפשר ואולי אף סטה מדרכו. אולם הטיעון של גנדי תמיד היה שהתנועה הזאת איננה לשווא, מכיוון שרק באמצעות תנועות מסוג זה הוא אימן אנשים שאי אפשר להשיג הכל במכה אחת. אתה מתפשר, אוסף את כוחותיך, מתאמן, ואז ממשיך לצעד הבא. שנה לאחר צעדת המלח, הודו נותרת תחת שלטון בריטי. אולם גנדי הביא קץ ליומרה של לגיטימיות הממשל הבריטי בהודו. על ידי חשיפת אי הצדק וחיסול ההסכמה ההודית לשלטון זר, הוא עורר את האנשים למודעות לכוחם,
והציב את הודו על הדרך לעצמאות. בריטניה מעניקה להודו עצמאות 16 שנים מאוחר יותר, ב-1947. בתוך שנה, גנדי מת מכדור מרצחים. הרבה מעבר להישגיו בהודו, החזון שלו והניהול של אימות לא אלים הציבו דוגמה בפני דורות העתיד. הוא אמר פעם, הטכניקה שלי למאבק לא אלים מצויה באותו שלב כשם שהיה חשמל בתקופת אדיסון. יש לפתח וללטש אותה. שישים שנה אחרי מאבקו של גנדי בדרום אפריקה, תורתו מצאה חסידים חדשים בדרום ארצות הברית. בקמפוס של אוניברסיטת פיסק, מכללה מובילה של הקהילה האפרו-אמריקנית, הסטודנטים לא נתקלים בהפרדה גזעית. אולם כשהם יוצאים למרכז העיר, רבים מהם מוקים בתדהמה ממדיניות הגזע בדרום. גדלתי בדרום שיקגו, ואפילו שחוויתי הפרדה שם, היא לא הייתה מהסוג הגלוי, היכן שיש שלטים על ברזיות וחדרי שירותים. זה היה משפיל. נשוויל הייתה עיר מפורדת לחלוטין. כאילו הייתה זו יוהנסבורג בשיא האפרטהייד. זו הייתה עיר של שני גזעים. כמעט שלא היה שום מגע בין הקהילה הלבנה והקהילה השחורה. בבתי הספר, בשכונות, במקומות העבודה, בכנסייה, נשוויל הייתה עיר מפורדת לגמרי ולחלוטין. ורוב הזמן אנשים היו מרוצים מהמצב. סטודנטים באמריקן בפטיסט קולג' במזרח נשוויל יודעים שיש מי שמאתגרים את ההפרדה, שיש אנשים שעובדים נגד הדיכוי האלים ומעשי הלינץ' שאוכפים אותה. הם מעוניינים להצטרף למאבק. בבתי הספר לימדו אותנו על הצהרת העצמאות, על הצהרת הזכויות, על החוקה. בעולם האמיתי חווינו משהו אחר. ג'יימס לוסון, כומר מתודיסטי ממדינת אוהיו, נתן לסטודנטים מנשוויל הזדמנות להשתתף. לוסון, איש רך דיבור בן 30, בילה 3 שנים בהודו, כשלימד ולמד בעצמו על עבודתו של מוהנדס גנדי. בכנסייה קטנה ליד קמפוס פיסק, לוסון התחיל סדרה של סדנאות ערב על פעולה בלתי אלימה. ג'ים לוסון נראה רגוע. היעד שלו עוצר נשימה, לחסל את ההפרדה. הכיתות שלו מושכות את התלמידים המבריקים ביותר בנשוויל. A good friend of mine in Alabama here last April was taken out by the KKK and beaten on a tree, tied to a tree, beaten by chains and whatnot. חשבתי בהתחלה שאי אלימות לא תעבוד. אבל נשארתי בסדנאות מסיבה אחת. לא היה משהו אחר בעיר. זו הייתה הקבוצה היחידה שידעתי עליה, שלפחות ניסתה לעשות משהו כדי להילחם בהפרדה. ג'ים לוסון קיבל עידוד לבוא לדרום ממרטין לותר קינג ג'וניור, שטוען שהתנועה לזכויות האזרח זקוקה למנהיגים המבינים אסטרטגיה וטקטיקות אי אלימות. Then they started protesting. You can't pray that prayer, they said. And then others said, yes, but the man who's going to die has a right to pray any way he wants to pray. And this immediately started a division among them. We took the whole group through הבנו לכל הקבוצה הסתכלות הוליסטית על אי אלימות, ההיסטוריה שלה, שורשיה בתנך, שורשיה בחשיבה הנוצרית, המתודות של אי-אלימות. סיפרנו סיפורים של אי-אלימות.
ואני הדגשתי את הרעיון של גנדי, על פיו אנו לוקחים חלק בניסוי. It may have much more meaning to the attacker if, as he strikes you on the cheek, you're looking him in the eyes. לרוע המזל, עבור רבים, הרעיון של אי-אלימות משמעו להושיט את הלחי השנייה אחרי שנפגעים, לא לעשות דבר. אבל אי-אלימות פירושה להילחם בחזרה. אבל אתה נלחם בחזרה עם מטרה אחרת וכלי נשק אחרים. קודם כל, המטרה שלך היא לשכנע את היריב, וזה כן קרב. זה מאבק מאתגר הרבה יותר מקרב אגרופים. Okay, Peggy. If I was being beaten, what is it that I would be able to do? אמרנו שאנו מתכוונים לבטל את ההפרדה במרכז נאשוויל, והצד הראשון היה לבטל את ההפרדה בדוכני אוכל ומסעדות. זה כמובן היה הצד הראשון בסגנון גנדי. הצד הראשון של אי-אלימות, לחקור ולבדוק, להתמקד בנושא, לבחור מטרה, לבחור נושא. חודשים לפני שהם יוצאים לאולמות האוכל, לוסון מתחיל להכין אותם. A bunch of niggers. Well, look at the eight balls all lined up. Hi there, Jungle Bunny. He's so dark, he's making the whole place dark. הוא רוצה שהם יחוו התקפות פיזיות ומילוליות, וילמדו איך להתגבר על הדחף לברוח או לתקוף בחזרה. Now let's see what we've learned from this to us as to how we might act non-violently. What are the basic problems here so far? You cannot go on a demonstration. אתה לא יכול להמשיך בהפגנה עם 25 אנשים שעושים מה שבא להם. חייבת להיות משמעת אחת לכולם. וזו מילת המפתח עבורי. הקושי עם פעילים בלתי אלימים הוא שהם לא מכירים בצורך במשמעת נוקשה, באימונים, באסטרטגיה, בתכנון, בגיוס ובכל אותם הדברים הנחוצים לתנועה. זה לא יכול לקרות באופן ספונטני. יש צורך בשיטתיות. הם קובעים את שביתת השבט הראשונה ליום שבת. אז הם בטוחים יבחינו בהם. בילינו הרבה שעות בניסיון לצפות לחלק מההתנגדות. וידענו שאחד הדברים שהם יגידו הוא אנחנו לא רוצים לשבת ליד אנשים מלוכלכים כשאנחנו אוכלים צהריים. אז אחת הדרכים שהתמודדנו עם זה היא באמצעות קוד לבוש. נאמר לנו שהייתה אפשרות שנעצר, אבל הלכנו לדוכן האוכל, התיישבנו, וישבנו, וישבנו, בצורה מאוד מסודרת ושלווה. הם אינם מופתעים כשמסרבים לתת להם שירות. מנהלי החנויות סוגרים במהירות את אזורי ההסעדה, אבל הסטודנטים נשארים עד שעת הסגירה, קוראים ומכינים שיעורי בית. אין שום אלימות ואיש לא נעצר. סיקור השביתה מגיע למיקום מרכזי, עמוד 10 בעיתון יום ראשון. עורך סיטי, ג'ון סיגנטלר, זוכר את התגובה. תחילה התגובה הייתה סוג של הלם, ואפילו בדיחות. אני מתכוון, מי הם חושבים שהם? מה הם חושבים שהם עושים? ידענו שזה היה סיפור חדשותי, אבל לא בדיוק ידענו איך לסקר את זה. עסקים מקומיים נוקטים עמדה צפויה. הם יסגרו מוקדם לפני שיצטרכו לשרת לקוחות שחורים. שבוע מאוחר יותר, הסטודנטים שווים. הם מעוררים סקרנות וגילויי אלימות מילולית, אך ללא מעצרים. הלבנים עדיין סבורים שהשביתות הן משובה חולפת, ובקושי מהוות איום על הסטטוס קוו. בשבת השלישית הם מוכנים להעמיד כמטרה שש חנויות. Let each person now get himself or herself a partner that they will stick with. Now, we don't want
a white person with a Negro of the opposite sex, because we don't want to fight that battle. We were told in advance. נאמר לנו מראש באותו יום שהם מתכוונים להרשות לביריונים להרביץ לנו, ואז השוטרים יעצרו אותנו. כך שהיינו צריכים להתכונן להיות מוקים ועצורים. בתנאים האלה הלכנו. עכשיו הם כבר מוכנים לבלתי צפוי. כל קבוצה כללה מנהיג ומשקיפים שיצלצלו לדווח בחזרה לכנסייה. המשקיפים נשאו מספרי טלפון של שירותי אמבולנסים וכסף קטן לטלפונים ציבוריים. כשהם נכנסים לחנויות, הגלים השני והשלישי של מפגינים נשארים מחוץ לטווח הראייה, נכונים לזוז כשהקבוצה הראשונה תיעצר. כצפוי, המשטרה לא מתערבת ב-15 הדקות הראשונות. Each and every one of them separately to leave. They didn't leave, so I instructed the men to put them, place them under arrest. We placed them under arrest. When we cleared the stools, some more colored boys and girls and white boys and girls got on the seats. זה ממש הפתיע את המשטרה. הם חשבו שהם הנחיתו עלינו מכה. ואז הם הסתובבו וראו את פינת הצהריים שוב פעם מלאה בסטודנטים שחורים. יכולת ממש לראות אותם מסתכלים אחד בשני מזוויות העיניים וחושבים, אתה רואה את זה? מה נעשה עכשיו? וכבר הייתה עוד קבוצה מוכנה לתפוס את מקומם של העצורים. We had a philosophy. הייתה לנו פילוסופיה. הכוח של אי-אלימות. חשנו שהכוח הזה חזק יותר מכל הכוח המשטרתי שלהם, כל המחוקקים שלהם וכל הכלבים שלהם. העלות ובתי הסוהר. והרגשנו שהיכולת והנכונות שלנו לסבול גברה על כל כוח שהיה להם. מעצרים המוניים מהווים ניצחון עבור הסטודנטים. כתבים מבינים שהם מכסים סיפור בעל חשיבות לאומית. זה היה כמו להיות כתב מלחמה בעיר שלך. הדבר היחידי שידעת היה שפרצה מלחמה, שהנשק של אי-אלימות ניצח את האלימות, ושזה היה רגע היסטורי, ללא קשר לתוצאה. אני חושב שהייתה תחושה של היסטוריה שכולנו הבנו. במפקדת המשטרה ביום שני בבוקר, הסטודנטים עדיין מאחורי הסורגים. הם סרבו להשתחרר בערבות מתוך עיקרון. בתוך 48 שעות בלבד, תנועת הסטודנטים הקטנה שלהם העניקה השראה לאלפים. עכשיו הקהילה השחורה בעיר הצטרפה למאבקם באמצעות התארגנות, גיוס כספים ועורכי דין. אלכסנדר לובי הוא אחד מעורכי הדין השחורים המבטיחים ביותר בנשוויל, והוא ארגן עורכי דין מקומיים שיגנו על הסטודנטים העצורים. אנשים לא האמינו שהצעירים האלה, הלבושים יפה, נעצרו והוסמו בבית הסוהר. הם לא אהבו את זה. והעיר, כל האוכלוסייה האפריקאית-אמריקאית, התגייסה בכזה אופן שהתנועה התפשטה בנשוויל כמו אש. כשהקהל מצפה לראות מה תעשה העיר, ראש העיר מדבר אל הכתבים. Anyone violating the law will be arrested. בכך שהדגיש חוק וסדר, ראש העיר עומד לצידם של בעלי החנויות. למעשה, הסטודנטים העצורים לא הפרו שום חוק, ואיש מתוקפיהם הלבנים לא נעצר. The city and police
העיר והמשטרה לא היו מוכנים כראוי לאי ציות אזרחי המוני. הן ציפו שברגע שהתחילו האלימות והמעצרים, התנועה תתפזר ותגורש. כי אחרי הכל, זו מטרת האלימות, זו מטרת המעצרים. הם מקווים שמה שזה לא יהיה, זה ייעלם, זה יהיה הסוף. זה לא קרה. שבוע אחרי כן, דבר לא משתנה. כשהסטודנטים שווים לדוכני הצהריים, לעיר יש תשובה אחת בלבד. עוד מעצרים. כשהיא נמצאת תחת הזרקור הלאומי, עכשיו התנועה מוצפת במתנדבים חדשים. הסדנאות של ג'ים לוסון מתרחבות כדי להתמודד עם הביקוש. הכנסיות בנשוויל מספקות מקום מפגש, טלפונים ומכונות שכפול, ועכשיו עליהם להוציא את המסר הרבה מעבר לנשוויל. לא פנינו רק למתנגדים הישירים שלנו. מה שעשינו היה לפנות לקהל הרחב, לאומה, לעולם. מכיוון שהאסטרטגיה של אי-אלימות היא לחנך מספר גדול של קהלים ולהעביר אותם לצד שלך. כאפריקאים, אמריקאים, היינו מיעוט. אך למעשה, שום שינוי לא יכול להתרחש ללא סימפתיה, או אפילו השתתפות פעילה מצד הרוב. הסטודנטים יודעים שסימפתיה לבדה לא מספיקה. הם מנצלים את היתרון של הזעם שמעצרם עורר ומסלימים את המאבק. השביתות ממשיכות, אך טקטיקה חדשה נוספת. חרם על אזור החנויות במרכז העיר. השופטים מבקשים מהצרכנים לא לקנות בחנויות שדוכני הצהריים שלהן מופרדים. הסטודנטים יצרו מומנטום הכולל את הקהילה הרחבה, כשאנשי הכמורה השחורים מפצירים בקהילות שלהם להישמר לגמרי מאזור הקניות של מרכז העיר. זה אפשר לקהילה כולה להשתתף בתנועה. בגלל שאחד הדברים שאנו תמיד מלמדים הוא שכל אחד יכול להשתתף בתנועה אי-אלימה. ילדים יכולים להשתתף, נשים יכולות להשתתף, גברים יכולים להשתתף, צעירים וזקנים. כולם יכולים לעשות את העבודה. כשהחרם מתבסס, השביתות והמעצרים ממשיכים. הקונפליקט הופך לעובדת חיים קבועה באזור המסחר המרכזי. שביתות וחרמות מעוררים תגובת נגד גזענית. אבל הפגנות הנגד מקבלות תפנית לא רצויה. קונים לבנים, מפוחדים, נמנעים בעצמם מאזור הקניות, וכך מצטרפים לחרם שלא במתכוון. כלכלן באוניברסיטת פיסק מחשב שכמה מחנויות האזור הפסידו עד כ-40% מעסקיהם. כשחג הפסחה מתקרב, פרץ הקניות של האביב לא מתרחש. בקרב השחורים, ההשתתפות בחרם מוערכת ב-98%. זה היה מסר רב עוצמה שנשלח לקהילה הלבנה. זה דבר אחד להתמודד עם הסטודנטים בשבתות בלבד, לנעול אותם ולאפשר להם להשתחרר בערבות, ואז נשפוט אותם לקנסות של $50 ודברים כאלה. ודבר אחר, כשאתה הולך למרכז העיר ואין אף אחד ברחוב. בפסחה הדוכנים עדיין מופרדים, אבל השביתות העמידו לראשונה את זכויות האזרח על סדר היום הלאומי. בחודשים האחרונים, אסטרטגיה חדשה של מאבק נגד הפרדה גזעית התפשטה בדרום. ביום ראשון של הפסחה, תוכנית האקטואליה פגוש את העיתונות ברשת NBC עוסקת בהתנגדות בלתי אלימה. המנחה סובר שחרמות עשויים להיות טובים יותר מאשר שביתות ומעצרים. Dr. King, wouldn't you be on stronger grounds though if you refused to buy at those stores and if you called upon the white people of the country to follow you because of both your moral and your legal right not to buy?
I think, Mr. Spivak, sometimes it is necessary to dramatize an issue because many people are not aware of what's happening. And I think the sit-ins serve to dramatize the indignities and the injustices and the dissatisfaction of the Negro with the whole system of segregation. הייתה לנו פגישה מתוכננת לשש בבוקר. התלבשתי במעונות. כששמעתי בום גדול. די מהר הבנתי שביתו של עורך דין אלכסנדר לובי פוצץ. כמובן, המאמץ של האויב היה להבהיל אותנו. יש לאלימות דינמיקה מאוד פשוטה. אני גורם לך לסבול יותר מה שאני סובל. אני גורם לך לסבול עד שאתה צועק מכאב ונכנע. זוהי מלחמה. זוהי אלימות. ההבדל באי-אלימות הוא שאנו לא רוצים להכות את היריב. אנו לא סבורים שזה תורם למשהו. לובי ואשתו לא נפגעים, אבל לוסון לימד את הסטודנטים שלו שהאלימות יכולה לפעול כבומרנג. הפיצוץ היכה בהלם את העיר והעניק לסטודנטים הזדמנות אסטרטגית. הם שולחים מברק לראש העיר ובו הם תובעים פגישה. והם מארגנים מצעד שקט מהקמפוס עד לבית העירייה. הם מתחילים עם 1,500 צועדים. לאורך הדרך המספר הזה מוכפל. ראש העיר בן ווסט ממתין להם. ווסט נקלע לוויכוח עם כומר שחור, אבל אז דיין נש צועדת קדימה עם שאלות ישירות. I asked the mayor, first of all, Mayor West, do you feel that it's wrong to discriminate against a person solely on the basis of his race or color? I tried the best I could to answer it, frankly and honestly, that I could not agree that it was morally right for someone to sell them merchandise and refuse them service. And I had to answer it just exactly that way. נש ממשיכה ושואלת את ראש העיר האם הוא מרגיש שדוכני המזון צריכים להיות פתוחים לכל. הוא עונה, כן. It was the first major change. זה היה שינוי הגישה הרציני הראשון בעיר. נשוויל החלה לבטל את ההפרדה במוסדות ציבור וחנויות הכל בו באותו יום. זה לקח 3-4 שנים עד שבתי קולנוע, מסעדות ותחבורה ציבורית ביטלו את ההפרדה. אבל לאחר ההצהרה של בן ווסט, לא, זה לא צודק, החל תהליך השינוי. הסוחרים במרכז העיר אומרים עכשיו לסטודנטים באופן פרטי שהם מעוניינים לבטל את ההפרדה. לסטודנטים יש תוכנית. הצענו להם, וזו הייתה הקלה גדולה עבורם, שלא תהיה הצהרה שההפגנות הסתיימו. לא תהיינה הודעות שהשחורים מקבלים שירות. לא הצהרות, לא עיתונות, לא משטרה. תנועה שהחלה במרתף כנסייה קטנה בספטמבר, ביטלה את ההפרדה בחדרי האוכל במרכז העיר עד לאביב. הם ממשיכים לפעול נגד ההפרדה במסעדות ומתקנים ציבוריים אחרים, מדגימים כיצד להסיר תמיכת עסקים בהפרדה על ידי הפיכתה לעיקרה ושנויה במחלוקת. זהו נשק שיוכיח עצמו מכריע ככל שהתנועה לזכויות האזרח תצבור מומנטום. קלטנו שהיו לנו המשאבים
הן משאבים רוחניים והן מיומנויות פסיכולוגיות כדי לעורר שינוי גם במקומות אחרים. הבנו איך לארגן את הקהילה, איך לערוך הפגנה, איך לנהל מסע ומתן, איך להתמודד עם התקשורת. במובן זה, היינו לוחמים, עברנו הכשרה. זה היה כמו אקדמיה לאי-אלימות, המקבילה לאקדמיה הצבאית ווסט פוינט. בהמשך העשור, הם מוציאים לפועל את אשר למדו בשאר הדרום וברחבי ארצות הברית. כשהוא משקיף על הישגיהם, אחד מהסטודנטים של נשוויל כתב, אינך יכול להמתין שמישהו אחר יעשה זאת. אינך יכול לחכות שהממשלה תעשה זאת. עליך לגרום לכך לקרות באמצעות מאמצים, פעולה וחזון מצדך. בכל סוף שבוע הם קוברים את מתיהם. בשנה שעברה, חדשות בדבר צעירים שחורים שנורו בידי המשטרה הפכו נפוצות כמו תחזית מזג האוויר. קראו לזה התקוממות. מיליוני דרום אפריקאים שחורים החריפו את מאבקם לשוויון, סיום מדיניות האפליה הקרויה אפרטהייד. כוחות הביטחון נהיו תוקפניים מאי פעם בעיירות השחורים והיוו מטרה מתגרה לצעירים כעוסים. אפילו עוברים ושווים תמימים נתפסים במעגל הדמים של האלימות הגואה, וכל הנפגעים הם בצד אחד. דור חדש של מנהיגים מהעיירות מזועזע משפיכות הדמים, והם מתארגנים ומחפשים דרכים יעילות יותר להשיב מלחמה. בפורט אליזבט, מקוסלי ג'ק בן ה-27 היה מארגן צעירים מאז נעוריו. היה תסכול בעיירה עם המצב. היה עימות רציני בין הצעירים שנלחמים במשטרה בידיים ריקות ושוטרים שיורים בהם ללא רחמים. ואז אמרנו, בוא נחשוף את השוטרים האלה. נראה מי הם באמת. בואו ניקח את המאבק מהעיירות השחורות לשכונות הלבנות. במרחק שני מילים, מרבית הלבנים בפורט אליזבט לא מודעים לאימות. עיתונים בבעלות לבנים וטלוויזיה ממשלתית לא מדווחים על ההפרעות בעיירות. אולם קומץ לבנים הצטרפו לתנועת המאבק באפרטהייד. אחת מהם היא ג'אנט שרי, עובדת סוציאלית צעירה שהייתה חברת מחתרת הקונגרס האפריקאי הלאומי, ה-ANC, שהוצא מחוץ לחוק מאז ימיה בקולג'. הרעיון היה שעלינו להביא את המאבק לאזורים הלבנים. לא ממניעים גזענים, אלא בגלל ההבנה שהמדינה לא תהיה פגיעה עד שלא נגרום להשפעה מחוץ לעיירות. התנועה האזרחית לזכויות השחורים גדלה. ב-1983 הוקמה החזית הדמוקרטית המאוחדת, ה-UDF, כמטריה לאומית ליותר מ-600 ארגונים אזרחיים, ועדות רחוב, קבוצות כנסייה, נבחרות ספורט ומועדוני נשים. בכל שהארגון גדל וגדל וגדל, היה קשה יותר ויותר לכוחות הביטחון לשבור את האנשים האלה. כי פתאום היו מרכזי התנגדות גדולים בתוך הקהילה. ואז, לאט לאט, כל אחד התחיל לכלול את עצמו במאבק לצדק ולהבין את התפקיד שלו.
במאי 1985, מספר נשים בגיל העמידה ניגשו למנהיגי הארגון האזרחי של השחורים בפורט אליזבט והציעו להם לאחרים עסקים לבנים. לחרם צרכני יש הפוטנציאל להשיג את היעדים של מקוסלי ג'ק להפעיל בפעם הראשונה לחץ על הקהילה הלבנה. ההכנה הייתה להביא את הביזנס, להביא את אנשי העסקים ובעלי החנויות השחורים מהעיירות ולומר להם שאנחנו רוצים שהם יאגרו את מוצרי היסוד שנזדקק להם במאבק הממושך שלפנינו. הלוויות שבועיות, ההתכנסות הפומבית היחידה שלא נאסרה על ידי הממשלה, הן ההזדמנות היחידה שלהם לצבור תמיכה ברעיון החרם. We want a government based on the will and wishes of the people. We want a government, יומיים לפני שיתחיל החרם, מקוסלי ג'ק הוא הדובר הראשי. And I'm going to say, they can take us to jail. On Monday, is the detail. Monday, is the detail. בוקר זה נראה כמו כל בוקר אחר. אולם עד השעה 10, ההבדל כבר ברור. אזור הנורת' אנד, הקצה הצפוני שבדרך כלל הומה קונים שחורים, נטוש. השקיפים שנשלחו לעקוב אחרי החרם מדווחים על ציות של 100%. החרם הוא הטקטיקה האחרונה בהתקוממות שנמשכת 10 חודשים. אבל בחמישה ימים בלבד הוא הוכיח עצמו כנשק היעיל ביותר עד כה, זה מתפשט במקומות אחרים, איום אמיתי למשטר האפרטהייד. This state of affairs can no longer be tolerated. The government has, in terms of the Public Security Act, Act 3 of 1953, decided to proclaim a state of emergency in the following ministerial districts: Port Elizabeth, Albany, Uitenhage, Cradock, Kirkwood, Somerset East, Adelaide, Fort Beaufort, Bedford, Alexandria. מאז 1961 לא הוכרז מצב חירום. צבא דרום אפריקה כובש את העיירות. הנסיעה מוגבלת. עוצר מוטל בלילה וביום. מאות נאסרים. גברים צעירים סובלים אלימות משטרתית אכזרית, אך הדיכוי לא מצמצם את החרם. לכוחות הביטחון הצלחה מועטה במעצר מנהיגים. רובם לא מוכרים מחוץ לשכונות שלהם, ומפוזרים בין עשרות ועדות הרחוב והארגונים האזרחיים. אם הם מכריזים מצב חירום, הם בפאניקה. כי אנחנו נהיינו יותר ויותר יעילים. הם הרגישו אותנו באים. אז מבחינתנו, מצב החירום יראה שאמצעים חריגים יופעלו כדי להשאיר את האפרטהייד בחיים. ואז ידענו שהכנסנו את האפרטהייד למשבר. והיינו שם. היינו שם כדי לתת לזה את הדחיפה. דחיפה, דחיפה. כבר בשלושת השבועות הראשונים, חנויות החלו להיסגר. היית מאמין? זו הייתה חגיגת חירות. כששמענו שחנות אחת סגרה, פשוט חגגנו, תודה. ואז עוד אחת, בבקשה תצטרפו, תודה. מקוסלי ג'ק הסתתר כדי להימנע ממעצר. נע מבית לבית, הוא נועץ בוועדות החרם,
בשאלה איך לנצל את הצלחתן. הן מוסיפות תנאים חדשים לתביעות שיש למלא לפני שיוסר החרם. היו לנו דרישות ממשיות. דרישות שבאותם ימים עסקו בדברים פשוטים, אם מסתכלים על זה היום. כמו לפתוח מתקנים ציבוריים לכל הגזעים. להוציא את החיילים מהעירות. לאפשר גישה למה שלא היה נגיש. להפסיק את האפליה במקומות העבודה וכדומה. היה לנו, גם מה שקראנו באותו זמן, דרישות לטווח ארוך. אתה יודע, כמו דיבורים על שחרור מנדלה. עבור המבוגרים זה היה כמו, אלוהים אדירים, בחייך, ילד, יורידו אותנו מזה. לא, עזוב את זה, זה בלתי אפשרי. חיכינו עד שהכאב נכנס לעצמות, אחרת בשביל מה הייתה השביתה? חיכינו, לקחנו את הזמן, כי אנחנו לא מאבדים שום דבר, אבל הם מפסידים מאות רנדים. ואז, בסוף, משרד המסחר אמר שאנחנו חייבים לדבר איתם. אחרי פגישה עם ג'ק ומנהיגי החרם, ראש לשכת המסחר פונה לכתבים. ג'ק היה מנהיג נוער ידוע מזה שנים מספר. עכשיו, תפקידו כדובר החרם הפך אותו לאיום רציני על המשטר. הוא היה עושה צרות קיצוני, פעיל במובן האמיתי של המילה, כן? קולונל לורנס דופלסיס היה ראש המודיעין הצבאי במחוז איסטרן קייפ. הם לא באמת מבצעים פשע, כמו שאמרת קודם, אם הם לא רוצים לקנות. זה לא פשע אם הם לא רוצים לקנות מאנשים, אבל זו פעולה המונית. ומה אתה יכול לעשות? אתה לא יכול לראות בהם, אתה לא יכול לאסור את כולם. זה מאוד יעיל. גנדי התחיל בזה, התנגדות פסיבית. כשכוחות הביטחון מבינים שהחרם איננו מתפרק, הם מחליטים לעשות מעשה. בליל השניים באוגוסט, מקוסלי ג'ק ומנהיגי החרם נעצרים ונלקחים לכלא סיינט אלבנס. ברגע שהממשלה החליטה לשים את כולם בכלא, וכזכור היו כ-30,000 איש שנזרקו לכלא במסגרת מצב החירום של 1985. ברגע שמסלקים את המנהיגים, יוצרים מצב של יוש גדול יותר ועלולים להגיע למהומות. ולמצב הזה הממשלה דחפה את דרום אפריקה. כעת התפרצויות ספונטניות של צעירים זועמים מסכנות את התנועה. בין המעטים האמיצים דיים להזהיר מהסכנה נמצא גם איש הכנסייה, בישופ דזמונד טוטו. על ידי כך שהוא שומר את מקוסלי ג'ק ורעב מאחורי סורג ובריח, הממשל מונע מסע ומתן שיכול לסיים את החרם הפוגעני. בספטמבר, הסוחרים בפורט אליזבית נואשים. לג'ק, לפתע יש בני ברית לבנים, בעלי עוצמה. אתה מבין? יש עסקים מכובד, הולך ומחפש עכשיו אנשים שתוארו בתור חוליגנים ובריונים. ופתאום, איש העסקים המכובד אומר, אלו מנהיגים עם תלונות לגיטימיות.
אם הם ביצעו פשע, קחו אותם לבית משפט ותשפטו אותם, שירושעו או שיזוקו. אי אפשר לכלוא אותם סתם ככה. החרם נכנס לחודש הרביעי. אלפי שחורים עדיין מתייצבים לעבודה בחנויות שבבעלות לבנה, אבל לא קונים שום דבר. אנשי עסקים לבנים רקחו עסקה. החרם יושעה אם אנשי העסקים יצליחו לארגן את שחרור המנהיגים השחורים. We were not intending to antagonize these white people, but our idea was just to drive our point home. And you see, when we stop it, of course also, it served two purposes. The pressure on our constituency to go and shop for Christmas was going to lead to some cracks within our own ranks. So we hit two birds with one stone, saved those people, and also kept our unity intact for the next fight. עונת הקניות לחג המולד חוזרת לשגרה כשאנשי עסקים מתחילים במסע ומתן רציני עם ועדת החרם. מקוסלי ג'ק וחבריו הציבו תאריך יעד. אם הדרישות שלהם לא יענו עד ה-31 במרס, החרם יושב על כנו. ההצלחות בטווח הקצר העניקו לשחורים בפורט אליזבט תחושת ביטחון. המנהיגים שלהם שוחררו מהכלא, והיחידות הצבאיות נסוגו. אבל ככל שתאריך היעד התקרב ללא שום התקדמות בנושא הדרישות הפוליטיות המרכזיות, הם הכינו חרם חדש. באופן בלתי צפוי, ב-11 במרס הממשלה מנדה שני מנהיגים אזרחיים. אחד מהם הוא מקוסלי ג'ק. צו הנידוי הוא סוג של מעצר בית אשר גורם לעצירה במסע ומתן. בשלב הזה הייתה עלייה בלחץ הבינלאומי, שחשפה את העובדה שזה כבר לא היה אפרטהייד קטן, אלא פשיזם מוחלט. בגלל שכמעט כל עיתון צונזר, כמעט כל אדם צונזר. ואם אתה זוכר, באותו זמן היו תאגידי ענק שברחו. אתה יודע, זה היה מביך. בארצות הברית ובאירופה דנים בסנקציות כלכליות נגד דרום אפריקה. מרבית הממשלות מתנגדות בטענה שסנקציות על המדינה יפגעו באנשים פשוטים יותר מאשר בממשלות. אולם עכשיו, כשדרום אפריקאים שחורים קוראים לממשלות מערביות להטיל סנקציות, מתחילה יציאת מצרים שאותה מובילים AT&T, IBM, General Electric, Ford, General Motors וקוקה קולה. ה-22 במרץ. שופט בית משפט עליון מסיר את הנידוי מעל מקוסלי ג'ק, ואומרו שהממשלה נתנה סיבות לא מספיקות למעצרו. הניצחון מעניק אנרגיה חדשה לתנועה 9 ימים בלבד, לפני המועד המשוער של החרם מחדש. ג'ק קורע את צווי הנידוי שלו ומשתמש בחגיגה כדי לבסס את הסולידריות שהם יזדקקו לה בשבועות הבאים. We are going to bring water down to his knees. Our buying power is going to be the thing that is going to decide the future, that is going to decide our destiny in this country. It is clear, the first of April, we know we will not buy him in the bubble gum down. חרם תקף. הוא יימשך 9 שבועות, ואז הלם. כוחות ביטחון סורקים את עיירות השחורים ועוצרים אלפים. הממשלה הטילה בחשאי מצב חירום.
במשך שעות, המשטרה פושטת על משרדי הארגונים האזרחיים השחורים, על איגודי המסחר, החזית הדמוקרטית המאוחדת, מועצת הכנסיות הדרום אפריקאית, מבצעת מעצרים ומחרימה מסמכים. מפגינים בלתי אלימים בבניין הפרלמנט, מפוזרים ונעצרים. שש עשרה שעות אחרי שהתחילו באמצעים החמורים, הנשיא בוטה נושא דברים בפרלמנט. הוא מצטט דוחות מודיעין על האיום המתקרב של מהפכה אלימה מצד הקונגרס האפריקאי הלאומי והמפלגה הקומוניסטית. These revolutionaries are controlled by a power clique which is typical of Marxist regimes and which is interested only in a violent takeover of power. It is not possible for the reasonable majority to continue the search for a peaceful and democratic solution. זהו מצב החירום השני בתוך פחות משנה. מצב החירום התחדש בכל שנה משך שלוש שנים, הודעה בכך שהדיכוי הפך תפקוד ראשי של המדינה. כוחות המתנגדים לאפרטהייד יורדים למחתרת, אך לא נהרסים. הם עוד לא הפילו את הממשלה, אולם פעילות המונית בלתי אלימה מנתצת את הלגיטימיות שלה. שיטת האפרטהייד כבר איננה ישימה. הכוח עבר לקהילות השחורות ולארגונים החברתיים שלהם. קיצו של האפרטהייד הוא רק עניין של זמן. You know, there wasn't a principled... לא הייתה עמדה עקרונית נגד השימוש באלימות. למעשה, הקונגרס הלאומי האפריקאי נתפס כמי שמנהל מאבק מזוין. אך היו אלה למעשה פעולות החזית הדמוקרטית המאוחדת, שבאמצעות התארגנות ההמונים הביאה לשינוי בדרום אפריקה. באמת. זו ההתארגנות הזו שיצרה לחץ על המדינה להשתנות בסופו של דבר. אני מתכוונת שזה מה שגרם למבוי הסתום שבו המדינה לא הצליחה יותר להשיב. The eyes of the world are presently focused on all South Africans. F.W. de Klerk ממונה לנשיא בסוף 1989 אחרי ש-P.W. בוטה נאלץ לפרוש. דה קלרק פועל במהירות, מסיר חרמות מעל ארגונים פוליטיים, ומצווה על שחרור נלסון מנדלה, שהיה כלוא במשך 27 שנים. בכך שהוא סירב לגנות מאבק מזוין, מנדלה האריך את תקופת מאסרו בשנים. בזמן הזה, הפסיביות שאפשרה לאפרטהייד להתקיים נדחקה הצידה. ואת מקומה תפסה רוח של חברה אזרחית בטוחה. המאבק המזוין הסתכם בלא כלום מבחינתי. העם, וכן לחץ מחוץ לארץ. זה מה שבאמת, בסוף, הבהיר לאנשים וגרם להם להבין שאנחנו לא יכולים להמשיך. בגלל זה, דה קלרק היה חייב לנקוט בפעולות שנקט. ב-1993, נלסון מנדלה ו-F.W. דה קלרק זוכים בפרס נובל לשלום עבור הדיונים על חוקה המעניקה זכויות שוות לכל הדרום אפריקאים. בקרוב הם יתמודדו זה מול זה בבחירות הדמוקרטיות הראשונות בדרום אפריקה. Him against him, before your father, appealing, asking for peace in the rest of the country. Lord of Lords, in him, before your father, appealing, asking for peace in the rest of the country. הם מעולם לא הצביעו בחייהם, כמו גם הוריהם וסביהם. Reveal yourself, reveal yourself. Reveal yourself, reveal yourself. Reveal yourself, reveal from heaven. The struggle... המאבק נגד האפרטהייד, נגד הגזענות בדרום אפריקה,
fundamentally היה בבסיסו בלתי אלים. Nonviolent. קיבלנו השראה ממה שהתרחש בהודו, בפולין, ובתנועה לזכויות האזרח בארצות הברית, מה שהתרחש בפיליפינים. אני מניח שאנשים שמסתכלים על זה יאמרו שנשק, נשק הוא הדבר המסוכן ביותר שמפניו צריך לחשוש הדיקטטור או העריץ. אבל למעשה לא. רק כשאנשים מחליטים שהם רוצים להיות חופשיים, כשהם נחושים בדעתם, אין דבר שיעצור באדם.